כנס בו. לא. תן לו בביצים. הופה, הופה, הופה. תראה חזה שלהם נפוח פה. סיבו, סיבו. תראה חזה שלהם נפוח. שתי סחרים. תראה אבל עכשיו. פשוט קופצים אחד על תראה איך השני. הגרון נפוח אצלם. הופה. על מה הם רבים? נקבה בטח. או על אוכל. איזה אוכל? אתה רואה פה אוכל. כן. בטח לי אמרת. בוא, אתה מחזיק... וואו, אני רואה פה ניצחון לשחור. צודק. מכריז קריאת ניצחון. איזה מלך. And the winner of the first round. נכון מאוד, נכון. הנה הלוזר, הנה הפחדן. נכון מאוד, צודק, נכון. בא לו לעלות על... אבל לא זיין אותה ולא... תראה, יש שם עוד כלוב הזה. יואו, באמא שלך בוא נטפס. לא? בבקשה, בוא לא. נטפס. אבל הם יתקפו אותי? הם יתקפו אותי אם הם מטפס? בטח. תפוס את הזה, תפוס את המצלמה. לא, לא. אני לא מצלם אותך, אתה יודע. כן, אני מצלם אותך. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. אני מרגיש עוינות כלפיי. אתה עולה בחזרה, לא אני עוזר לך. ברחו ממך, כפרה. ברחו. תראה איך בורחים, הם בורחים ממך, תראה. הכניסה לכלובים אסורה, דני. עזוב, דני, צא, דני. יאללה, 5 סיבובים מסביב לחווה. יאללה, דני, צא, נו. יאללה, דני, צא כבר. כן, צא. תראה, הנה הם. הופ, הם כולם שם. רגע, יש פה כמה בזה. לוזר. יש פה כמה קטנים. קח, צלם אותם. דני. לוזר. למה הם נועלים פה? כדי שלא יצאו, מה? טוב, יאללה, דני, צא, נו. זה נראה לי אמא ושתי... נו, כן, בדיוק. טוב, יאללה, אני מפסיק לצלם.